למה אנשים חכמים עושים או מקבלים על עצמם החלטות טיפשיות באוכל? הרי רוב האנשים בשנים האחרונות, יצא לי לדבר עם אלפי אנשים שסובלים מהשמנה, מסכרת, ממחלות מטבוליות אחרות, ובכלל באופן כללי מרגישים שהרגלי האכילה שלהם גורמים להם נזק לבריאות, גם הפיזית וגם הנפשית. שמי ציפי לבנה, אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. ברוכים הבאים ללייב השבועי שלי כל יום ראשון באחת. והיום אני רוצה להעלות את שאלת מיליון הקלוריות. מדוע אנשים חכמים, שאגב רובם יודעים המון על תזונה נכונה, מקבלים החלטות טיפשיות על האוכל? כל אלפי האנשים האלה שיצא לי לדבר איתם בשנים האחרונות, שאני באמת עוסקת בכל הנושא של גמילה מסוכר והתמכרות לאוכל, כמעט פה אחד אומרים לי שמה שמפריע להם הכי הרבה, יותר מהכל, יותר מההשמנה, יותר מהעניין האסתטי, או איך שהם רואים את עצמם במראה, או זה שהבגדים שהם לובשים זה בגדים שהם מתפשרים עליהם, כי זה מידה גדולה יותר ממה שהם רגיל היו רוצים, או כאילו באופן כללי, הדבר שמפריע להם יותר מכל הדברים האלה, גם הדאגה לבריאות, על הכל, יותר ממה שהם סובלים ממנו הכי הכי הרבה, זה ההרגשה שהם לא מסוגלים לשלוט במה שהם אוכלים. ובעצם הרבה מאוד מהם אומרים לי, ציפי, העניין האסתטי זה באמת לא שזה. אני אשמח מאוד להיראות 10 קילו פחות ממה שאני היום, 15 קילו פחות ממה שאני היום. אבל זה לא מה שהכי מפריע לי. הכי מפריע לי ההרגשה של חוסר שליטה שיש לי סביב עניין האוכל. וזה אנשים, כמעט כולם, הם אנשים מאוד חכמים שמראים מסוגלות וכישרונות רבים בהרבה תחומים אחרים בחיים שלהם. זה בדרך כלל אנשים שאומרים לי, ציפי, תזונה את לא צריכה ללמד אותי. אני כבר בשנים האלה למדתי המון על תזונה. הם יודעים מה הם צריכים לעשות. ואיכשהו לא מסוגלים ליישם את כל הידע הנפלא שיש להם על עצמם. לא שאלתם את עצמכם פעם למה זה קורה? ובינתיים, מה מוסרים לנו בקופת חולים ובטלוויזיה ובכל התוכניות חינוך למיניהם לאורח חיים בריא? אומרים לנו, זה פשוט מאוד. תאכלו פחות, תזוזו יותר והכל יהיה בסדר. אבל זה לא עובד. זה לא עובד. אנשים מנסים, מיליארדי שקלים יוצאים על הניסיונות האלה לנסות לאכול פחות ולזוז יותר. וזה לא עובד. עובדה. העובדה היא שפחות מ5% מהאנשים שיורדים באופן משמעותי במשקל מצליחים באמת לשמור על זה. ואפילו אנשים שעוברים ניתוח קיצור קיבה. By far, הטיפול היעיל ביותר בהשמנה. עדיין אחוזי ההצלחה נעים בין 40-60%, תלוי איזה ניתוח עושים. זאת אומרת שכמחצית מהאנשים שעוברים תחת סכין ניתוחים עם תופעות לוואי די משמעותיות שבדרך כלל כאילו יכולות להיות גם לכל החיים, עם סיכון לא קטן בעניין הזה שעוברים ניתוח בהרדמה וכל מה שכרוך בזה, וכמחצית מהם בכלל עולים בחזרה את מה שהם ירדו תוך 5 שנים. אני בדעה שאנחנו פשוט ניגשים לכל העניין הזה של ההשמנה וההרזיה וסכרת וכל המחלות המטבוליות, המחלות שנגרמות בגלל איך שאנחנו אוכלים, אנחנו פשוט ניגשים לבעיה הזאת בצורה לא נכונה. ועל זה אני רוצה לדבר היום. אני רוצה לעדכן אתכם שאני יצאתי עם סדרת הרצאות למקומות עבודה חדשה, שבאמת השם של ההרצאה היא השאלת מיליון הקלוריות הזאת. מדוע אנשים חכמים מקבלים החלטות טיפשיות באוכל?
אם אתם עוקבים אחריי ושומעים את הלייבים שלי וקוראים את הבלוגים שלי ובקרוב תוכלו גם לקרוא את הספר שלי, אתם תבינו שאני בדעה שזה שאנשים אוכלים יותר מדי ולא זזים מספיק, בעצם מה שאנחנו לא רואים זה לא מה שגרם לבעיה, אלא התוצאה של הבעיה. הבעיה היא לא כמה אנחנו אוכלים, למרות שאני חייבת להגיד, היום אוכלים יותר מפעם. אנחנו באמת הצלחות גדולות יותר, המנות גדולות יותר. תחשבו מה היה קוקה קולה, סליחה, יש לי שערה בפה, עכשיו כבר לא. תחשבו אם יש מכם שבגילי, אני בת 56, תחשבו על איך מכרו קוקה קולה בשמות ה-80 או ה-70, זה היה בקבוק קטן של 250 מיל. אחרי זה עברו לפחיות של 330 מיל. היום הסטנדרט, כאילו בן אדם יחיד שקונה בקבוק של קוקה קולה או משקה, זה יהיה חצי ליטר. והרבה פעמים זה גם היום כבר מוכרים את הבקבוקים של ליטר כמנה אישית. זאת אומרת, עכשיו, זה רק מייצג. באמת אנחנו אוכלים יותר ממה שאכלנו אי פעם. וגם ההיצע של כמות המזון שיש לנו הוא יותר מאי פעם. אבל מה שהרבה הרבה יותר חשוב מהכמות, ובכלל באופן מוחלט מהקלוריות, זה מה עשו לא אותו אוכל שאנחנו אוכלים. ועל זה ההרצאה, ואיך היא משפיעה עלינו, על הדרך שאנחנו, על ההרזיה, על תהליך ההשמנה, על החשק שלנו לאוכל, על הבחירות שלנו באוכל. יש פה כל כך הרבה יותר מאשר רק עניין של לעשות בחירות נכונות. מה זה אומר לעשות בחירות נכונות? איך אנחנו עושים את הבחירות האלה? מהו התהליך שגורם לנו לבחור במזונות השונים? זה לא רק מה שנכון ולא נכון. זה הרבה הרבה מעבר למה שהגיוני ולא הגיוני ובריא, ומה שאנחנו יודעים ולא יודעים. יש פה דברים שהם הרבה הרבה מעבר לזה. הרבה מעבר לקלוריות, לידע על אורח חיים בריא, ולמה שאני אפילו רוצה בשביל עצמי, הבריאות שאני רוצה לעצמי. ועל זה, על זה עוסק ההרצאה הזאת. אז קודם כל, אם אתם חשבתם פעם על השאלה הזאת, למה אנשים חכמים עושים, מקבלים בחירות טיפשיות באוכל, אני מזמינה אתכם לענות מה דעתכם התשובה לשאלה הזאת כאן בהערות. אם אתם אוהבים את חושבים אולי שההרצאה כזאת יכולה להיות מעניינת במקום העבודה שלכם, ומה שאני רוצה להבטיח לכם שבהרצאה לא רק שתקבלו תשובה והסבר מאוד מאוד מפורט והגיוני על הכוחות שמעבר לעניין של כמויות וקלוריות, למה אנחנו עושים את הבחירות שאנחנו עושים באוכל, אלא ממש תקבלו עצות וטיפים מעשיים שאפשר ליישם אותם באופן מיידי ובקלות, שבאמת יכולים לעשות הבדל משמעותי גם בהרגלי האכילה שלכם אפילו במיידי. וזה לא עניין של רק לשים לב כמה שמן שמתם כשאתם מתגנים את הביצה, או לאכול רק חתיכה קטנה של העוגה ולא לקחת פעמיים. זה דברים שכולנו יודעים ויכולים לדקלם מכאן עד להודעה חדשה. אני הולכת לתת לכם פתרונות מעשיים שבלי יותר מדי, קצת פעולה אחרת, קצת לשנות איזשהו דרך שמגישים דברים, קונים דברים, וזה תוכלו לראות שבקלי קלות גם במקום העבודה וגם בבית תוכלו לעשות הבדלים גדולים ומשמעותיים. כמובן שהרבה מהטיפים והכלים שאני הולכת לתת בהרצאה הזאת זה טיפים וכלים שאני נותנת כאן בלייבים שלי, אז אתם יכולים ככה לדפדף בלייבים הקודמי שיש כאן על הדף שלי ולברר את זה. ואם אתם רוצים באמת
להזמין אותי או לשמוע יותר לגבי ההרצאה הזאת, יהיה פה קישור בהערה הראשונה, ואני אשמח מאוד ליצור איתכם קשר ולדבר איתכם על ההרצאה הזאת למקום העבודה. אני מציעה לכם, אני גם בקרוב אעלה כאן על העמוד שלי וגם בדף האישי שלי סרטון הסבר על ההרצאה עצמה, גם כן עם אפשרות ליצור קשר כדי לקבל יותר מידע לגבי ההרצאה. אולי תציעו את זה למי מכם שעובדים בחברות ובמקומות עבודה שיש משאבי אנוש. אני מעודדת אתכם להציע להם את ההרצאה הזאת, מדוע אנשים חכמים מקבלים החלטות טיפשיות באוכל. אז זה הלייב שלי היום, ואני רוצה באמת לאחל לכם קודם כל יום נפלא. אני רוצה להזכיר לכם שאנחנו נכנסים לתקופה קצת מאתגרת עוד פעם, והפעם עם הקורונה וכל זה יש עייפות החומר. כשאנחנו עייפים, כשאנחנו, גם אם זה עייפות נפשית, לא רק עייפות פיזית, כשאנחנו בסטרס יש יותר רצון לאכול אוכל מנחם, שזה בדרך כלל יהיה מבעמים, מתוקים, בצקים ומזונות היפר מעובדים. אז אני רוצה לתת לכם טיפ מאוד גדול. א', בבית אל תשמרו את הדברים שדווקא הכי הכי מפתים אתכם, תשמרו את זה לזמנים שאתם בחוץ, ככה כדי שלא תתפתו לדברים האלה, וב', תאכלו ארוחות טובות, ואם אתם אוכלים אוכל טוב ואתם לא רעיבים, אז הצורך הזה הרבה פעמים במתוקים ובבצקים הוא פחות, במיוחד במהלך היום. חשוב ארוחת בוקר, ארוחת צהריים, לאכול ארוחת טובות, ואז יש פחות צורך בנשנשת בערב שעייפים, וגם יש את העייפות הפיזית וכל זה. אז זה הטיפ שלי בשבילכם גם. הנה פרומו לאחד מהדברים של ההרצאה, אבל ממש ממש לא רק. זה הרבה הרבה מעבר לזה. אז שיהיה לכם המשך יום נפלא. שבוע מצוין, ואני אשמח לשמוע מה דעתכם התשובה לשאלה הזאת. איך זה שאנשים חכמים מקבלים החלטות טיפשיות באוכל? להתראות.